ברוכים הבאים לשיעור של אינדזיין בנושא דוקומנט אינסטולד פונטס או לחלופין גופנים שמותקנים אך ורק עבור המסמך שבו אנחנו משתמשים. בואו נפתח רגע את הפאנל של מיני ברידג' ונפתח איזשהו קובץ שנקרא לוקל מגזין ובאופן די מפתיע אנחנו מקבלים הודעה שרובנו לא אוהבים לקבל מיסינג פונט. כל הפונטים האלו כרגע חסרים צ'אפרל פרו בכל המשקלים שלו, חסר לנו כרגע במערכת, אין לי את הפונטים האלה. אני אגיד, אוקיי, ואכן אני יכול לראות, יש לנו פה את הצבע הוורות של הפונט, שהוא אכן חסר. עכשיו נלך לתיקייה אחרת, לדסקטופ, תיקייה שנקראת local magazine, ועל פי הקובץ Instruction Text שיש פה, אני יכול להבין שהקובץ הזה נוצר על ידי זה שמישהו אי שם עשה package. לאותו קובץ ביחד עם הפונטים שלו. הפונטים שלו נמצאים פה, בדוקומן פונט, כל הפונטים. אנחנו נפתח את הקובץ הזה עכשיו, ונראה האם אנחנו מקבלים את אותה הודעה. קודם כל אנחנו לא מקבלים את אותה הודעה, מה שאומר שהוא כרגע מוצא את הפונטים. אבל היופי, שאותם פונטים לא מותקנים לנו על המערכת באופן תמידי, אלא רק כרגע. איך אני יודע את זה? אני יכול ללכת לטייפ פונט. ילך רגע עוד יותר ימינה, אני רואה שיש לנו פה דוקומנט אונלי, ופה אני יכול לראות את הפונטים שהותקנו ביחד עם המסמך. אחד הדברים המאוד טובים בסיטואציה הזאת, זה כמובן שאנחנו לא צריכים להעמיס על המערכת הרבה מאוד גופנים, וגם ברגע שאנחנו נעשה X ונסגור את המסמך ההוא, גם אותם פונטים יעשו uninstall בעצמם מהמערכת.